ברוכים הבאים לשיעור חיבור, שלב 2. נתחיל במספר תרגילים, בתקווה שבמהלך הפתרונות שלהם אתם תבינו איך פותרים סוג כזה של בעיות. קודם כל נוודא שהעט עובד כמו שצריך. בסדר. יופי, מעולה. נסתכל על התרגיל 11 ועוד 4. אתם בטח תגידו, רגע, אנחנו עדיין לא יודעים איך לחבר מספרים דו-ספרתיים. אז בסדר, יש כמה דרכים שאפשר לעשות את זה, ואת זה נלמד היום. ראשית, נראה לכם שאתם צריכים לדעת שני דברים בלבד. איך לחבר מספרים חד-ספרתיים, ואיך להעלות מספרים כדי שתוכלו לפתור את התרגיל. אז אנחנו ננסה להראות לכם גם איך אפשר לפתור בעיות מהסוג הזה בעל פה. Yeah. אז נתחיל ונסתכל על הספרה הכי ימנית במספר 11. הספרה הזו נקראת ספרת האחדות. לספרה השנייה, משמאל, קוראים ספרת העשרות. בהתחלה חלק מהדברים אולי יבלבלו אתכם, אבל עם הזמן הם יתחילו להיראות הרבה יותר פשוטים, אני מבטיח. נסתכל על ספרת האחדות ונראה שיש שם אחת. אז נחבר את האחת הזאת עם המספר שנמצא ממש מתחתיו. אחת ועוד ארבע שווה חמש. כבר ידעתם את זה, נכון? ידעתם שאחת ועוד ארבע שווה חמש? זה כל מה שעשינו פה. עכשיו נעבור לספרת העשרות. אחת ועוד, וואו, אוקיי. אין פה כלום חוץ מסימן החיבור, נכון? אז זה לא מספר. אם כן, אחת ועוד כלום שווה לאחת, אז אנחנו נכתוב פה אחת למטה. זה בעצם אחת ועוד אפס. קיבלנו ש-11 ועוד 4 שווה ל-15. עכשיו נוכיח לכם שהשיטה הזאת באמת עובדת. אנחנו נצייר את מה שעשינו במספר דרכים שונות. אם היו לי 11 כדורים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, יופי. יש פה 11, נכון? 11 כדורים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. מעולה. ננסה לעשות כמו שעושים ברחוב סומסום, אוקיי? עכשיו נוסיף להם 4 כדורים. 1, 2, 3, 4. כן. כעת נותר רק לספור כמה כדורים יש לנו בסך הכל, נכון? זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. עכשיו אנחנו ממליצים לכם לא לעשות את זה בכל תרגיל, כן? כי זה סתם ייקח לכם המון המון זמן, אבל אם אי פעם תהיו בספק, עדיף שייקח קצת זמן מאשר תטעו. אפשר לחשוב על עוד דרך לצייר את הפתרון, במה שנקרא ציר מספרים. אם לא ראיתם עד עכשיו ציר כזה, אז כמו שאומרים, תמיד יש פעם ראשונה, אנחנו נצייר קו ישר, ועליו נצייר את המספרים לפי הסדר. ככה, תראו. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, אני מצייר בקטן כדי שיהיה לנו מספיק מקום להגיע ל-15, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 וכן הלאה, אוקיי? החצים הללו מסמנים שהמספרים ממשיכים בשני הכיוונים. אולי קצת מוקדם להגיד לכם את זה, אבל בעצם המספרים יכולים להמשיך גם משמאל לאפס. נחזור לתרגיל שממנו התחלנו. נקיף את המספר 11 ונחפש את המספר 11 על ציר המספרים. הנה הוא, זה 11. מעולה, נוסיף לו 4. כאשר אתם מוסיפים, אתם למעשה מגדילים את 11 ב-4. וכאשר מגדילים מספר, אז מתקדמים במעלה ציר המספרים. אז בגלל שהמספרים הולכים וגדלים בכיוון הזה, אז אנחנו בעצם מתקדמים לפי הכיוון. 1, 2, 3, 4, בום! הגענו ל-15. כמו קודם, גם השיטה הזו לוקחת לא מעט זמן, אבל אם אתם מתקשים או שוכחים כמה זה 4 ועוד 1, אז אתם יכולים לפתור את התרגיל בדרך הזו. כדאי תמיד לדעת שבסוף צודקים. עכשיו אנחנו ננסה לפתור בעיות קצת יותר קשות. יש. אנחנו ננסה לחשב כמה זה 28 ועוד 7. וואו, כן, נתחיל, בוא נראה. זה לא כזה קשה כמו שזה נראה. 8 ועוד 7. אם נאמר בכנות, אז 8 ועוד 7 זה תרגיל מאוד מבלבל. אם אתם יודעים את התשובה, אז אתם בוודאי כבר יודעים איך לפתור את התרגיל הזה, ואתם יכולים פשוט לרשום פה את התשובה. אבל בואו בכל זאת נצייר את זה על ציר המספרים.
תרגול נוסף של הבסיס אף פעם לא מזיק לאף אחד, בטח לא בשלב הזה. הפעם נתחיל לצייר אותו לא מ-0, אלא מ-5, כי כמו שאתם כבר יודעים, אם תמשיכו שמאלה, תגיעו ל-0 מתישהו, אז זה לא כזה משנה. אז בואו נתחיל במספר 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 וכן הלאה. ככל שהולכים קדימה, המספרים גדלים וזה אינסופי. אז מה עושים עכשיו? נתחיל ב-8. אז עכשיו אנחנו מנסים להבין כמה זה 8 ועוד 7, נכון? לכן נתחיל ב-8 ונוסיף לו 7 ונתקדם. פשוט נקפוץ ימינה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בום, עוד פעם 15. אם כן, 8 ועוד 7 שווה ל-15. אני בטוח שעם הזמן אתם כבר תדעו את זה בעל פה, אבל כמו שכבר אמרנו, תמיד טוב לבדוק. אז 8 ועוד 7 זה 15, או 6 ועוד 7 זה 13 וכולי, אבל בינתיים זה לא מזיק להשתמש בציר המספרים. הוא מאוד מקל עלינו לראות ככה בעיניים מה קורה. אפשר גם להשתמש בכדורים אם רוצים. זוכרים את הכדורים ממקודם של רחוב זומזום? אז אפשר להשתמש בזה. מה אנחנו עושים עכשיו? לא נרשום את כל ה-15 מתחת לקו. אנחנו נתחיל ב-5. נרשום את החמש פה למטה. את האחת ניקח איתנו ונשים אותו פה למעלה. עכשיו, בסרטונים הבאים אנחנו נסביר למה זה עובד, ואולי אפילו תצליחו את זה בעצמכם, אבל האחת הזו נמצאת במיקום של ספרת העשרות, ופה נמצאת ספרת העשרות, ספרה השמאלית. כעת יש לנו את האחת הזאת, ועכשיו אנחנו נחבר אותה עם השתיים, ונקבל בעצם 35. אחת ועוד שתיים שווה ל-3, נכון? סיימנו, 35. יכול להיות שתשאלו, האם זה הגיוני ש-28 ועוד 7 שווה ל-35? אנחנו כבר יודעים ש-8 ועוד 7 זה 15, נכון? שימו לב, יש דפוס שחוזר על עצמו. 8 ועוד 7 שווה ל-15. 18 ועוד 7, אתם בטח שואלים איפה הגיע 18, אבל תסמכו עלינו, 18 ועוד 7 שווה ל-25. 28 ועוד 7 שווה ל-35. וזה התרגיל שבעצם עכשיו פתרנו. אז אנחנו נסמן אותו ב-V. אם היינו ממשיכים, היינו אומרים ש-38 ועוד 7 שווה ל-45, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אפשר לראות פה איזה דפוס מסוים. עכשיו אתם מוזמנים לשבת ולחשוב על זה קצת אם בא לכם, או אולי אפילו לעצור את הסרטון לשנייה על דרך לחשוב על זה, אם אתם עדיין לא מאמינים לנו. אם מוסיפים 11 ו-8, מקבלים 29. אם מוסיפים 2, מקבלים 30. אם מוסיפים 3, מקבלים 31. אם נוסיף 4, נקבל 32. אם נוסיף 5, נקבל 33. אם נוסיף 6, נקבל 34. אם נוסיף 7, נקבל עוד פעם 35. כל מה שעשינו היה בעצם להגיד, אם היה לנו רק עוד אחת, היינו יכולים לקבל מספר קצת יותר גדול. אוקיי, נמשיך לעשות עוד כמה תרגילים. ננסה לעשות את זה קצת יותר מהר, כי כנראה שכבר הבנתם. אם לא, אתם תמיד יכולים לחזור בחזרה ולראות שוב פעם. בואו נעשה אחד קשה הפעם. נחשב כמה זה 99 ועוד 9. כמה זה 9 ועוד 9? אם אתם לא יודעים את התשובה בעל פה, אז אתם יכולים לעזר או בציר המספרים, או על ידי ציור עיגולים, רק שתדעו שזה בסדר לגמרי. 9 ועוד 9 שווה 18. נכתוב את זה בצד פה. עכשיו אנחנו נשים את 8 פה למטה, וניקח איתנו את האחת של ה-18, ונשים אותה פה למעלה. עכשיו נותר רק לחבר 9 ל-1, 1 ועוד 9 שווה ל-10. אין לאן לעלות את ה-11, אז אנחנו נכתוב את התוצאה כולה מתחת לקו, כי אין לנו עוד מספרים מצד שמאל. 99 ועוד 9 שווה ל-108. נכון? מעולה. נעשה עוד תרגיל אחד. נחשב כמה זה 56 ועוד 7, אוקיי? כמה זה 6 ועוד 7? 6 ועוד 7 שווה ל-13, נכון? אם קשה לכם, תציירו את זה עוד פעם. עכשיו אנחנו מעבירים את זה למעלה, וכמה זה 1 ועוד 5? 1 ועוד 5 שווה ל-6, נכון? אז בעצם זה 63. זהו, תנסו להמציא לעצמכם עוד תרגילים, ואנחנו בטוחים שאם הבנתם את החומר של השיעור, אז לא תהיה לכם שום בעיה לפתור את התרגילים. המון המון בהצלחה.